נורון פקח את עיניו. הוא הסתכל סביבו וניסה להבין איפה הוא נמצא. הוא שכב במיטה בחדר שהוא לא הכיר. זה נראה כמו חדר בפונדק. על יד המיטה היו מונחים החפצים שלו, ועל הכיסא היו מקופלים הבגדים שלו. הוא עצמו היה לבוש רק בבגדים תחתונים. הוא ניסה להיזכר איך הוא הגיע לשם, אבל הדבר האחרון שהוא זכר היה שהוא היה במדבר יחד עם דיה וקסטרי. הוא נעמד והלך לחלון. הוא הסתכל החוצה וראה את שמש הבוקר מאירה נוף כפרי. הוא הרגיש מעט מסוחרר וצמא. הוא החליט להתלבש ולחפש את חבריו. הוא יצא מהחדר ומצא את עצמו בחדר אורחים גדול. לחדר היו כמה דלתות שכנראה הובילו לחדרי שינה אחרים. במרכז החדר היה שולחן ועליו כמה כוסות ובקבוק של מים, ועל יד השולחן ישבו 4 אנשים. האנשים היו קסטרי ודיה ועוד 2 בחורות שנורון לא הכיר. אחת הייתה בערך בגילו והשנייה מבוגרת יותר. כשהוא נכנס לחדר 4 אדם פנו להסתכל עליו. נורון, התעוררת, אמר קסטרי. אתה בסדר? שאלה דיה. כן, קצת צמא, אמר נורון. שב, שתה, אמרה דיה ונעמדה. נורון התיישב במקומה ושתה מכוס מים שקסטרי מזג לו. תוך כדי שהוא שתה, נורון הסתכל על הבנות הזרות, מנסה להבין מי הן ומה הן עושות שם. הבחורה הצעירה נופפה לו לשלום בחיוך, והוא החזיר לה חיוך מבולבל. קסטרי, הוא אמר לבסוף, מי הן? סליחה, שכחתי שלא פגשת אותן, אמר קסטרי. הן עזרו לנו לצאת מהמדבר והובילו אותנו לפונדק הזה. שמנו אנדרומדה ומרדית. אתה יכול לקרוא לי מרי, חייכה הבחורה הצעירה. שלום, אני נורון, אמר בביישנות. הוא התעורר, אמרה אנדרומדה בקול אדיש לקסטרי. אמרת שנוכל לדבר כשהוא התעורר, אז בואו נדבר. כן, אמרה דיה. תודה רבה לכן על שהצלתן אותנו. רצינו לדעת, מה אתן עשיתן במדבר הזה? מרי הסתכלה על אנדרומדה, מצפה להוראה ממנה. אנדרומדה הנהנה קלות, נורון בקושי הצליח לקלוט את התנועה, ומרי פנתה עליהם. היינו אמורות להיפגש עם מישהו, אבל לא מצאנו אותו, אמרה. קבוצה של אנשים שמחפשים משהו. מעניין שאת אומרת את זה, אמר קסטרי. אנחנו קבוצה של אנשים שמחפשים משהו. כן, אמרה מרי והסמיקה טיפה. טוב, האמת היא שכשראינו אתכם חשבנו שאתם אותה הקבוצה, אבל לאחד מהאנשים שהיינו אמורים לפגוש קראו... איך קראו לו, אן? דייב, אמרה אנדרומדה באדישות. לא קוראים לאחד מכם במקרה גם דייב, נכון? לא, אמרה דיה. היי, דיה, אמר קסטרי. יכול להיות שלאחד מהאנשים האחרים שהיו שם קוראים דייב? איפה? שאלה דיה בבלבול. את יודעת, איפה שסקוטימר נתן לנו את המשימה, אמר קסטרי. היו שם עוד הרבה אנשים, אולי לאחד מהם קוראים דייב. יכול להיות. נורון, אתה הכרת את האנשים שהיו שם? אמרה דיה. רק את אחותי, ולא קוראים לה דייב. אז מה אתם מחפשים? שאלה אנדרומדה. כן, לא מצאנו את דייב, אבל כבר קיבלנו את התשלום שלנו, אמרה מרי. לא נעים לנו לקבל כסף ולא לבצע את המשימה. אנחנו מחפשים אבן אחת, אמרה דיה, והוציאה את הנייר שעליו היה מצויר הסמל. היא אבן שיש, ענקית, בגודל של כדור, שחורה לגמרי עם הציור הזה עליה. אנדרומדה הסתכלה על הנייר לכמה רגעים, ואז החזירה את מבטה לדיה. זה בדיוק מה שדייב חיפש. באמת? קראו דיה, קסטרי ונורון, ודיה הוסיפה, ואתם תעזרו לנו למצוא אותה? כן, חייכה מרי, והאמת היא שאנחנו יודעות איפה היא נמצאת. מה? קראו דיה, קסטרי ונורון, והפעם גם קסטרי ונורון נעמדו בהפתעה. כן, זה לא רחוק מכאן, אמרה אנדרומדה. יש לכם מזל, אמרה מרי. אם היינו מצאות את הקבוצה של דייב ולא אתכם, הם היו מוצאים אותה קודם. שלא לדבר על שהיינו מתים, העיר נורון בחיוך. כמה קרוב זה? שאל קסטרי. אנדרומדה הוציאה מפה של האזור ופרסה אותה על השולחן. אנחנו כאן, אמרה, והצביעה על כפר קטן. נלך כמה ימים בכיוון דרום מערב, לכיוון מערת הברקת. האבן נמצאת עמוק בתוך המערה. במערה יש הרבה מלכודות מסוכנות, אז כדאי שתהיו מוכנים. מה? שאלה דיה והסתכלה למיקום במפה. זה ממש קרוב. לא יאמן איזה מזל היה לנו. ידעתי שזה משימה של מזל, אמר נורון. כן, אמר קסטרי. תודה רבה לכן. מה אתן תרצו בתמורה? כלום, חייכה מרי. אמרתי לך, כבר קיבלנו את התשלום שלנו. תודה רבה, אמר נורון, ובלי לחשוב, קפץ על מרי וחיבק אותה. נורון! קרא קסטרי, ומיהר להפריד ביניהם. מרי הייתה מופתעת. ידה של אנדרומדה הייתה מונחת על ניצב חרבה, שהסתתרה מתחת לבגדיה.
זה בסדר, אמרה מרי והסתירה את הנשימה שלה. רק הופתעתי. אנדרומדה עזבה את חרבה. אני ממש מצטער, הגזמתי קצת, אמר נורון. פשוט הרגשתי כל כך אבוד, ופתאום אתן באתם והובלתם אותנו ישר לכיוון הנכון, ואני התרגשתי. אמרה מרי והרכינה את הראש, זה בסדר. כדאי שננוח, אמרה אנדרומדה. עוד מעט מתחיל הלילה, והילד בטח עדיין תשוש, הוא צריך לישון. מה זאת אומרת? הוא ישן כל היום, אמרה דיה. הוא לא ישן כמו שצריך, הוא צריך לישון כמו שצריך. גם אני, אמר קסטרי, וגם את דיה. תודה בנות, לילה טוב. נורון חזר לחדר שלו, וקסטרי ודיה הלכו אל אחת הדלתות האחרות. אנדרומדה ומרי נשארו לבדן בחדר, ובהתחלה לא זזו ולא אמרו דבר. לבסוף אנדרומדה פנתה אל מרי. את בסדר? כן, אמרה מרי במבט עצוב. למה שאני לא אהיה בסדר? את נראית עצובה, אמרה אנדרומדה, וגם את מסמיקה. אמרה מרי והרימה את ראשה. אני מסמיקה? סליחה. את לא צריכה להתנצל. אמרה אנדרומדה באותו קול אדיש, ואז ננחה. אם מישהו צריך להתנצל, זאת אני. אני עשיתי לך את זה. לא, אמרה מרי, אני אשמה באותה מידה, את יודעת. אני עדיין מצטערת, אמרה אנדרומדה. אני יודעת שלך זה הרבה יותר קשה מאשר לי. היא התחילה ללכת לכיוון אחת הדלתות, אך נעצרה כשמרי התחילה לדבר. למה בחרת במדבר? שאלה. היינו יכולות ללכת לכל מקום אחר. אבל את בחרת במדבר. אנדרומדה הייתה בשקט לזמן מה ולא אמרה דבר. לבסוף היא ענתה. כי ידעתי שמי שלא היה זה שהלך למדבר, זה בוודאות לא היה הוא. הוא? שאלה מרי. מישהו שאת מכירה? דייב? אל תהי טיפשה, אמרה אנדרומדה. אמרתי דייב כי אני יודעת שהוא אחד מהם, וחשבתי שאולי הם דיברו איתו קצת. לא, אני מדברת על קיובריין. קיובריין? שאלה מרי. את לא רצינית, קיובריין הוא אחד מהם? זה מה ששמעתי, אמרה אנדרומדה. ואני לא חושבת שהייתי יכולה לעשות את העבודה הזו לקיובריין. היא המשיכה ללכת ופנתה אל הדלת. לילה טוב, אמרה ונכנסה לחדר. אמרתי לכן, דיה היא לא ממש בחורה של בוקר. קסטרי, בבקשה, תהיה בשקט, כואב לי הראש. החמישה יצאו מהכפר, והתחילו בדרכם דרומה לכיוון מערת הברקת. דיה הייתה תשושה מעייפות, ולעומתה נורון וקסטרי היו ערניים ואנרגטיים. אנדרומדה הלכה בראש והובילה, אחריה דיה וקסטרי, ומאחוריהם מרי ונורון. בזמן שדיה וקסטרי התחילו להתווכח, נורון ומרי דיברו ביניהם. נורון, איך זה שאתה וקסטרי כל כך ערניים על הבוקר? שאלה מרי. אנחנו ערים כבר כמה שעות. קסטרי מאמן אותי בלחימה בחרב, אמר. אתה מתאמן, אמרה מרי. איזה יופי, איך אתה מתקדם? בסדר, אני מניח, אמר נורון. זו הפעם הראשונה שאני במשימה בלי אחות שלי, ואני מרגיש קצת פחד שאני לא מספיק מיומן. אבל זה נותן לי מוטיבציה להיעזר בכל האנשים שאני יכול, וללמוד מכולם. מקסטרי אני לומד איך להילחם, ומדיה אני לומד אחריות. מרי נראתה מעט מופתעת. מה קרה? את חושבת שדיה לא יכולה ללמד אחריות? אמר נורון. כן, לפעמים היא יכולה להיראות מבולבלת, אבל היא המנהיגה שלנו, ולכן אני לומד ממנה. מה? לא, זה לא מה שהפתיע אותי, אמרה מרי. פשוט, מה שאמרת הזכיר לי את עצמי קצת. אני גם אף פעם לא נפרדתי מאן, ואני חושבת שאם אני אי פעם מאלץ להיפרד ממנה, אני לא יודע מה לעשות. אתן כאלה קרובות? כן, אן אולי לא נראית ככה, אבל מאוד אכפת לה ממני. יש לה לב רחב מאוד, היא פשוט לא אוהבת להראות את זה. אולי תפסיקו ממריבות האלה? אתם עולים לי על העצבים! צעקה פתאום אנדרומדה, וכל החבורה נעצרה. הם הסתכלו עליה לזמן מה, ואז קסטרי אמר, האם אנדרומדה צעקה עכשיו? אנדרומדה הסתכלה עליהם לזמן קצר, ואז הסתובבה והמשיכה ללכת. בואו נמשיך, אמרה, וחזרה לטון הדיבור העדי שלה. כן, לב רחב, אמר נורון. די, נו, חייכה מרי. אן פשוט ביישנית, אז היא לא מראה את הרגשות שלה. זה אומר שהיא סומכת עליכם. לא נראה לי, אמר נורון. טוב, אולי לא, אמרה מרי וצחקה. אבל אני רצינית כשאני אומרת שיש לה לב טוב. החיוך נמחק מעל פניה, אבל נראה שנורון לא שם לב לכך. באמת, הוסיפה בשקט. הם המשיכו בדרכם עד שהגיעו הצהריים, והם נעצרו להפסקה כדי לאכול ולנוח.
אז, אנדרומדה, בחיי, אפשר פשוט לקרוא לך אן, השם הזה ארוך לי מדי, אמר קסטרי. לא. אז אן, אמר קסטרי, מתעלם מהבקשה של אנדרומדה. למה למערה הזו קוראים מערת הברקת? מרי ואנדרומדה הסתכלו עליו לזמן קצר בלי להגיד דבר. ואז מרי אמרה, כי יש שם אבני ברקת? זהו? זה הכל? כן, אמרה אנדרומדה. למה שתהיה סיבה מיוחדת לשם של המערה? לא יודע, יש שם את האבן הזו שאנחנו מחפשים, אמר קסטרי. חשבתי שאולי יש סיבה טובה למיקום של האבן. מרי ואנדרומדה הסתכלו זו על זו, ואז חזרה על קסטרי. האבן שחורה, אז קשה לי להבין שהיא אבן ברקת, אמר קסטרי. והיא גם עגולה לגמרי, היא בוודאי לא טבעית. אולי מי שהחביא אותה שם, בחר בכוונה במערה, שיש שם סוג אחר של אבנים, כדי שלא ימצאו אותה בקלות, אמרה מרי. האמת היא שאני לא יודעת. את יודעת, אן? זה לא משנה, אמרה אנדרומדה ונעמדה. תזדרזו, אם נצא לדרך עכשיו, אולי נספיק להגיע לשם אפילו מחר. באמת? אמרה דיה. אנחנו הולכים אפילו מהר יותר ממה שחשבתי. כן, אמרה אנדרומדה. הם סיימו לאכול והמשיכו בדרכם. אתה, אמרה אנדרומדה לקסטרי אחרי זמן מה של הליכה. קוראים לי אנדרומדה, לא אן. אין בעיה אן, אמר קסטרי בחיוך. אנדרומדה נעצרה, אחסה בניצב חרבה, והסתכלה על קסטרי במבט כועס. תגיד את זה שוב, אמרה בקול אדיש, שמשום מה נשמע מאיים עכשיו. קסטרי, אל תציק למורת הדרך שלנו, אמרה דיה. אני מתנצלת אנדרומדה. אבל זה פשוט מסובך מדי להגיד אנדרומדה כל הזמן, אמר קסטרי. והיא נותנת למרי לקרוא לה ככה, אז למה אני לא יכול? חשבתי שאתה האח הגדול, אמר נורון בחיוך. אנדרומדה נאנחה והמשיכה ללכת. אני רוצה כבר לגמור את המשימה הזו, אמרה.